אני רוצה ששנייה תחשבו על המונח הזה. בעלי חיים. זה כאלה שיש בהם חיים. אדם וחיה, פרויקט מדהים, שבא לחבר אותנו מחדש לבעלי החיים. ואחת השאלות שאנחנו הולכים לדון בהם היום, זה איך זה קרה. איך זה קרה שהצלחנו לפתח רגשות כלפי עצמים, ולהיות אדישים לגמרי, דווקא כלפי אלה שיכולים להרגיש ולכאוב ולאהוב. אתם באתם ולא הייתה שום הרגשה שאתם נסים לקפות עלינו או להטיף לנו, שבאמת לבוא מטעם של להבין מה קורה. היום הזה ממש חיזק לי את הדחף של כאילו, יאללה, זה עכשיו, זה כאילו, זה משהו שצריך לקרות עכשיו, אחרי זה כבר לא יקרה. פשוט להתחבר למציאות, להתחבר לבעלי חיים, להיות בקשר עם בעלי חיים. תחליפים שיותר טובים מהמקור, זה היה קצת הזוי. אחרי כל מה שלמדנו וראינו ושמענו, איך אנחנו יכולים להרשות לעצמנו אפילו לא לנסות? זה נראה לי יותר נכון, יותר טוב, יותר בריא. אני כן שמחה באיזשהו מקום שהראו לי את זה, כי זה פשוט להפסיק את הבורות. זה כן גרם לי ממש לחשוב, כאילו אני ממש שוקלת להצטרף לאתגר 22, עם עוד כמה חבר'ה פה עשינו קבוצה. נרשמתי לאתגר 22, ואני מקווה שיהיה לך טוב. אני מתחיל ממחר.